ניסים גדולים צומחים מתוך טרגדיות. את הנס הבא אני פוגשת כמה סמלי ברחוב יפרגן בנתניה בביתה של בת אל. בגיל 16 תאונת דרכים קטלנית מרסקת את עולמה והיא נשארת לבד בעולם. ההורים שלי היו מאוד מקורבים אליו עוד לפני התאונה. היינו מתארחים אצלו שבתות, חגים. אבא שלי במקצועו היה גם פייטן וחזן. קצת לפני התאונה אבא רכש מכונית חדשה, והיינו באירוע, באולם, משפחה, והרב היה שם, והוא נתן ככה דרשה מול כל הקהל, ובאמצע הדרשה הוא פשוט הפסיק הכל, ופנה לאבא שלי ישירות, והסתכל עליו ואמר לו, אורי, אני אומר לך כאן ליד כולם, תמכור את האוטו שלך. אני מוכן לתת לך כל מה שאתה צריך, אבל תמכור את האוטו שלך. יצאנו בבוקר לחרמון, היינו כל המשפחה, היה לנו יום מדהים. הטיול המשפחתי מסתיים באסון, אביה ואחיה של בת אל נהרגים במקום. אמא מתה מפצעיה כעבור יומיים. הרנטגן מגיע לבית החולים להיות עם בת אל. אני במצב של מוות קליני, הילדה לא תחיה. אנחנו מבקשים את הסכמתך לתרומת איברים. הרב השתתק, הוא נורא כעס. הוא אמר לו, אני לא חותם על שום דבר, הילדה תחזור, היא תחיה, הכל יחזור לקדמותו והיא עוד תרקוד. הרב ביקש להיות איתי לבד בחדר. מהרופאים נאמר לי שהוא ככה הסתובב הוא היה באקסטזה שם ממש זה היה תוך 10 דקות. הכל חזר, המכונות התחילו לעוטף. חוזרת לחיים? חוזרת ויציב. עברתי ניתוחים כואבים וקשים. עם הזמן הם הרשו לעצמם יותר לספר לי שהמצב הוא באמת הרבה יותר קשה ממה שזה נראה, ושכנראה אני לא אוכל ללכת. הייתה שבת שהרב נורא רצה שאנחנו נגיע. הייתי מחוברת לכל מיני מכשירים, זה היה... והוא התעקש, הוא ממש התעקש... מה אתה לנו? אלונקה או כיסא גלגלים? על כיסא גלגלים. יום שבת בבוקר היינו בתפילה, אחרי התפילה נכנסנו ככה לסעודה, התחילו לשיר ככה, ואני יושבת על הכיסא, וכולם צועקים ומוחאים כפיים, והייתה שם אנרגיה מטורפת, כאילו לא אשכח את הרגע הזה. והרב הסתכל עליי ככה בעיניים המון זמן, והוא מסתכל עליי ואומר לי, הוא עושה לי ככה, קומי. ככה ליד כולם? ככה ליד כולם, וכולם ממשיכים לשיר, ואני אומרת לו, ואני כאילו מסתכלת עליו במבט של, זה בלתי אפשרי, אתה יודע, כאילו, אני ככה מסמנת הכל והוא ככה נותן לי תחושה שאת יכולה לעשות את זה, תקומי. ואני קמה, ואני מצליחה לעמוד. והוא אומר לי, ועכשיו תתקדמי ככה, הוא אומר לי, תתקדמי, ואני מרגישה שאני יכולה להזיז את הרגליים, זה לא יכול להיות, אני בתוך חלום, אני כל הזמן כאילו להעיר את עצמי, זה לא הגיוני. את היום מסתכלת על זה לאחור, זה באמת משהו שהוא על טבעי, או האם זה משהו שבאמת היית צריכה את המוטיבציה הזו, את הכוח של הקהל, את ההנאה הזו? לגמרי על טבעי. גבירותיי ורבותיי, עם הידיים שלכם אני מתכבד להזמין ברגל ימין בשעה טובה ומוצלחת את החתן והכלה לעבר חלפי החופה, בבקשה. אחרי שנים של שיקום, בת אל יוצאת לדרך חדשה ומקימה משפחה. הרנטגן נענה להזמנתה ומשתתף בחתונה. בימים אלה בת אל ביטון כבר אם לשניים. נתנאל ובת אל לעבר חופה. לפני 14 שנים פונים גונן ואשתו תמר אל הרנטגן בעקבות בעיית פריון. כמה זמן חיכיתם לילדים? היינו קודם, 4 שנים.
ואת מנסעת פה, ואז היא אומרת, שמע, עלה לאוטו, נוסעים לרב. עכשיו, מה הרב? מה, איזה רב? טוב, נוסעים, אישה אומרת, בוא ניסע. ואז נסענו לנתיבות, הכנסנו שמה, איפה הרב, מקבל, אומרים פה. כאן, זה הבית שלו, וזה, נכנסנו, וישר שואל את האישה, כמה ילדים את רוצה? אומרת לו 3, אז אומרת, סיימת, עכשיו אתה. תביא את היד, מה זה? יש 13, 14 שנה, כאילו זה היה אתמול. הוא אומר, תביא את היד, עכשיו הוא יושב, הסתכל עליי, נותן לו את היד, האישונים שלו רצו ככה, נתן פאק בסוף דפיקה על השולחן, בקרוב מאוד, ואני הסנדק של 3. חודש אחרי, קיבלנו את הבשורה שיש רעיון ויש שלישייה, באים ככה, היה לנו דוקטור דוד לברן. הוא יושב, אומר, שלישייה, הכל טוב ויפה, אבל יש אפשרות להוריד 1, על מנת ש2 ישרדו ויגדלו יותר טוב. מניסיון, זה דבר שעושים, אבל זו החלטה שלכם. נסעתי לנתיבות, אמרתי, חבר'ה, זוזו, תנו להיכנס דחוף, תשובה, עכשיו נכנס אליו, הוא עושה לי ככה, אל תדבר. אל תדבר אפילו, תלך ותזכור, אם אתה מוריד 1, כולם ילכו. וזה היה חד, כאילו... אתה אפילו לא יכול עוד לשאול שאלה. עכשיו ותלך, כאילו. עכשיו, כשאני הולך, טוב, מגיע לדלת, הוא אומר לי, וגם תגיע איתם לשבוע, שעוד אף רופא לא ראה עם שלישייה. סוף טוב, הכל טוב. במשפחת סלונימסקי נולדים 3 בנים בריאים. הרב מוזמן להיות הסנדק שלהם. למרות שיש להם 3 בנים בבית, בני הזוג גונן ותמר סלונימסקי עדיין חולמים על בת. הרופאים לעומת זאת מסבירים להם כי בעקבות סיבוך רפואי בלידת השלישייה לא יוכלו להביא ילדים נוספים לעולם. הזוג מופתע כשהרנטגן מבשר להם כי לא רק שיוכלו להמשיך להביא ילדים לעולם, הם גם יזכו להוליד בן ובת. הברכה מתגשמת. קיבוץ כנרת, דור שלישי, ילדיך כבר דור רביעי. אתה יכול היום לחזור אחורה ולשחזר בעצם מה הביא אותך להאמין שזה יעזור לך? כל אחד יש לו מאמין קטן שבתוכו, ושאתה רואה ניסים חיים, אמרתי לו, כבוד הרב, ניסים כאלה, מה אם נשים איזה כיפה, שטרמלך, הוא אומר לי בשקט, זה לא הקטע שלך. ברמה, תן צדקה פה, תהיה ואהבת לרעך כמוך. גונן סלונימסקי וילדיו נסעו מקיבוץ כנרת המרוחק עד לנתיבות. השלישייה שעד היום רק שמעה על הרנטגן מסיפורים, מגיעה לפגישה אישית ראשונה עם הרב כדי להזמין אותו לבר המצווה המשולשת. הרב, סוף סוף אחרי 13 שנה, פגשים אותך, שמענו עליך שהיית איש חשוב מאוד, ואנחנו אוהבים אותך מאוד. ועל הברכה שנתת על אמא ואבא שלנו, בברית שלנו שהיית בסנדק, אנחנו מאוד מודים לך, ואנחנו מאוד רוצים שתהיה בבר מצווה שלנו. מתי הבר מצווה? ביוני. איך ידעת שאמא שלי תלד שלישייה? כבוד הרב, גם יש שאלה, ואיפה אתה שואל את כל הכוחות האלה? מה עושה את הכסף? גם שאלה שלכם. אני שאתם שמחים, הכל יהיה טוב. דבר שאני לא רוצה לשתף חכם. שבנחשת לכם אחדות כזה. שאני מאוד שמח, אני לא שמח לא לכם. הייתי לכם עובד. הרנטגן לא השיב באופן ישיר לשאלותיהם של הילדים, אבל ברגע מסוים אחד, העיניים שלו אומרות הכל, אולי חושפות מעט מן הסוד.